טבלה מעניינת שעשינו לפני כמה שנים, כן, היום, מלחמת יום כיפור. ומה שנראה פה, דברים מעניינים ביותר, גם טבלה משמעותית. עשינו אותה לפי זמן, אבל עשינו מדי יום כיפור, יום כיפור, שמזכירים את המלחמה הזאת, יותר ויותר דברים מתגלים על מחדלים קשים, כשלים, אפשר לראות את זה לצערנו, כן, נראה מה שעשינו לפני זמן, כמה שנים, אבל דברים אקטואליים לצערנו, ויש בהם ללמד, כן, שיוהרה, גאווה, כוחי ועוצם ידי, הרגשה, אנחנו נסתדר, מה לפחד, צריך להיזהר מהרגשות האלה. כן, נראה את היוטיוב שעשינו לפני כמה שנים. לפני שנראה לכם את הטבלה על הקשת והשבר של מלחמת יום כיפור לפני 41 שנה, נראה את דבריו של הנשיא ריבלין, באמת יותר ויותר מתגלים המחדלים הקשים שהיו. ואחרי 40 שנה, כך אומרים חז"ל, זה זמן להבנה, כן? אחרי 40 שנה מבינים דברים בצורה נכונה, עמוקה, אם כן נקווה שכך יהיה. בכל מה שריבלין אומר שישנם חטאים שיום הכיפורים לא מכפר עליהם, זה מה שדברים הוא נעשה דברים בטקס זיכרון הממלכתי השנתי לזכר 293 הנופלים מלחמת יום הכיפורים, בהתייחס לכישלונות ההנהגה המדינית והצבאית, הגילויים הארכיונים עדיין מכים בנו, כך אומר בידו, הרבה הרבה אפשרויות כמובן בעניין הזה בגוגל. כל מה שרואים בטבלה מאוד מעניין, טבלה שבאמת עשינו לפני הרבה זמן, רק דברים נראים יותר ברורים ומוארים עכשיו. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? הפגישה הכי טובה של מלחמת יום כיפור, מלחמת יום כיפור, כיוון שזה לא יכול להגיע בסקיפ אחד, בדילוג אחד, באותיות, אבל מופיע פה פגישה הכי טובה. ומעניין שמופיע פה שונה בעצם בתשל"ד. והשבר, הנה השבר גדול כמובן, והמעניין שהשבר מופיע, כן? זאת הייתה גולדה מאיר. מופיע פה מאיר, אפשר לראות את מאיר מופיעה פה, גולדה מאיר, מאיר אתם רואים בשחור, וגולדה מופיעה פה, גולדה מאיר, בתוך זה מעניין ממשל שמאל, לא יומן, השבר, אתם רואים פה אילו ממשל, שמאל, מאיר, ראש הממשלה, הכל מופיע במשפט אחד, כנראה לרמז מה הביא לזה, וכפי שידוע, לצערנו, הייתה הרבה יוהרה, הרבה גאווה, אחרי מלחמת ששת הימים שהיה בדיוק 7 שנים לפני זה, וידוע גם מה שאמר רבי חזקאל לוינשטיין, רבי יוסף פוניביץ', זצ"ל ואחרים, שמאוד מפחדים אחרי הניצחונות הנפלאים של ששת הימים, שהיו הרבה מניסים, הם פחדו מאוד, כן, מה הם פחדו? שיגידו חרי ועוצם ידי, ישראל צריך בצה"ל וכולי, וידוע, כתוב בספרים חס ושלום, שאומרים דברים כאלה, אז באה איזה מכה חזקה ומבטלת את זה, וזה מה שבדיוק קרה 7 שנים אחרי ששת הימים, שכמובן הכל נפל, כל הכוחי ועוצם ידי, אבל ניסים, ברוך השם, גם ניסים בסוף שהביאו לניצחונות. אבל, יחד עם זה, כמובן, כשל גדול. כל מה שרואים פה, מעניין, רואים את זה, ורואים פה גם ממשלה, מעניין מאוד, ממשלה, הכשל מופיע פה, אפשר לראות את הכשל של הממשלה שכשלה, הייתה הממשלה של המערך, כן, המערך, וכיוון כזה, הכל ממצרים. ועוד מה שמעניין, כפי שאמרנו, רואים פה את החודש, חודש תשרי שהיה. בכל זאת, הדברים המעניינים ביותר ואולי החשובים ביותר, כפי שאמרנו, שצריך לקחת לתשומת לב זה, ומה שאתם עושים חשבון נפש, כפי שאמר הנשיא ריבלין, לדעת, חס ושלום לא לסמוך רק על כוכב יוצא מידי, כן, היו פתוחים אז, וגולדה מאיר, אומרים שעמדה שם להתאבד, ודיין, שר הביטחון, אמר זה חורבן בית שלישי, כן, מלחמת יום כיפור. גם הייתה אז בשבת, כמו שהשנה הזאת, בכל זאת חשוב וראוי ללמוד מהדברים, לקחת ולכן. וזה בעצם כתוב בספרים שהתיקון של מצבים כאלה, כישלונות כאלה, זה התשובה, הכרה, היו הרבה בעלי תשובה. אפילו יותר מששת הימים במלחמת יום כיפור כידוע.
בכל זאת, ללא ספק, מה שצריך עכשיו זה לעשות תשובה, להבין שרק באמונה, שמירת השבת והתורה, נזכה לניצחונות, וזה, כתוב בספרים שזה גם מתקן את אותם שנפלו, אותם נשמות שנפלו, הרבה נשמות נפלו, אבל ברגע שלומדים מהדברים, מתחזקים ומבינים, בשנים הבאות, כפי שמע הנשיא ריבלין, צריך ללמוד את הדברים. ברגע שלומדים, אז כמובן התיקון הוא תיקון גדול, אותם יותר מ-2,000 שנהרגו, כי הם הביאו לשינוי, שינוי בעם, חשבון נפש, תשובה, שמירת שבת, כמובן, שזה יסוד קיומו של עם ישראל, התורה. אם כן, טבלה חשובה מאוד, כפי שאמרנו, אפשר לראות עוד פעם כאן, יום הכיפור, יום כיפור, עם מלחמת יום כיפור, עם גולדה, מאיר וממשל שמאל, כן, והשבר הגדול שהיה בתו שינה מדלג, מעניין את הישהו בדו שינתה לדלג, ויחד עם זה, ממשלה של המערך, של שמאל, שלא ספק אותם שלא מאמינים לצערנו, וייתן השם שנבין.